שלום לכם. המושב השלישי של הכנסת ה-20 נפתח השבוע עם שורה של חוקים ונושאים בוערים שעל סדר היום, עתיד התאגיד, סוגיית פינוי עמונה וחוק ההסדרה, וכמובן, התקציב הדו-שנתי שצריך לעבור עד סוף דצמבר. מהם הנושאים שבהם טיפלו השבוע ומהן הצעות החוק שעלו לדיון וגם להצבעה כאן במשכן, עובדים בכנסת. אנחנו מתחילים. פתיחת כנס החורף הבטיחה שהוא צפוי להיות סוער ועשיר בוויכוחים פוליטיים. לאחר דברי יושב ראש הכנסת ונשיא המדינה, עלה לנאום ראש הממשלה. חברי הרשימה המשותפת החרימו את נאומו בתגובה לחרם חברי סיעתם במהלך השבוע הזה מצד הקואליציה. ראש הממשלה ויושב ראש האופוזיציה נעמו אחד אחרי השני. הרצוג תקף את נתניהו על הפגיעה בדמוקרטיה, ונתניהו פרס את הבטחותיו לחודשים הקרובים. קודם כל נעביר תקציב דו-שנתי. נקלוט את מטוסי ה-F-35 מארצות הברית. נחתום על חוזה עם גרמניה לשלוש צוללות נוספות, ונמשיך לדאוג להתיישבות ביהודה ושומרון. אתה מוביל תחת שיח בלתי פוסק של שנאה והסתה. אתה מוביל הפיכה. הפיכה בחסות הדמוקרטיה והרוב שיש לך בפרלמנט שלנו. העקרונות והיעדים זהים להפיכה צבאית קלאסית. השתלטות, טיהור, דיכוי ופירוק מבצרי הדמוקרטיה שבתחושת הנרדפות שלך הם קיני התנגדות ואיום על שלטונך. כהמשך ישיר לדבריו בחודשים האחרונים, נתניהו בחובהו כשר החוץ שם דגש על המצב במזרח התיכון, התחזיות של הפרשנים שהופרכו לדבריו והדרך אותה מוביל, לפיה לא הפלסטינים יביאו את העולם הערבי, אלא העולם הערבי יביא את הפלסטינים. הדבר המדהים ביותר בעיניי הוא שאותם אנשים שנתנו אז את עצות הסרק שלהם, ממשיכים לתת אותן עצות גם היום. לוותר, לסגת, להתקפל, להרכין ראש. למרות שמה שהם אומרים מופרך כל פעם מחדש, הם ממשיכים בשלהם. רק תצאו מהשטחים, יהיה טוב. אתה בורח מאחריות היסטורית. אתה בורח מסיום השליטה שלנו בת 50 שנה בעם זר, ודן אותנו ואת ילדינו והדורות הבאים לעוד עשרות שנים של שפיכות דמים. יושב ראש הכנסת התייחס בדבריו לפילוג והסתה בחברה הישראלית והאחריות של נבחרי הציבור במתרחש, תוך שהוא רומז לחברי הכנסת הערבים ולאורן חזן. האחריות ציבורית היא גם התנערות ללא סייג מאיש ציבור המוזיל בהתנהגותו ובאופיו את רמתה ואת דימויה של הכנסת. האחריות היא גם הבעת או אי-הבעת סולידריות עם אבל לאומי על לכתו של מנהיג חשוב. אך מהר מאוד דברי הפתיחה נשכחו והמליאה הפכה כבר ביום הראשון לזירת העימות המילולי. ברגע זה אני קורא לעמוד דקה דומייה קראת סורת אל-פאתיחה על ארוח השוהדה דקיקת חידד על השוהדה כפר קאסם. לאחר שחברי הכנסת מהרשימה המשותפת קמו, השר יריב לוין תקף אותם. חבר הכנסת אורן חזן הפך למוקד עימות נוסף. ציונות היום זה למנוע מדינה דו-לאומית. ואני יודעת מה התירוץ, לפחות לפי בית המשפט של אורן חזן, אני לא יודעת מה התירוץ שלכם. ולצערי אלה לא ימים האחרונים של הממשלה. חבר הכנסת אורן חזן, אני מבקשת להפסיק. תיקח משהו. בתגובה להערתה של ליבני, חזן החליט לעלות להודעה אישית. כואב לי הלב לראות אותך ציפורה, לראות חברת כנסת שהיום
בשביל כיסא בכנסת מוכנה היום אפילו לקבל מקום ברשימה הפלסטינית המשותפת. בצל כל העימותים, חבר הכנסת אראל מרגלית, שהציג את הצעת אי האמון של המחנה הציוני, נשא נאום תקיף נגד ראש הממשלה, שבליבו הייתה אמירה חריפה הבאה. הקריאות שלך, המילים שלך, השתיקות שלך, זה החומר שממנו עשוי הרצח הפוליטי הבא במדינת ישראל עם ההסתה שלך. בצל האמירות הקיצוניות ולקראת העימותים שיבואו, אולי המסר הכי מדויק שנשמע היום על בימת הכנסת אל נבחרי הציבור, הגיע מפיו של נשיא המדינה. אני מאחל לכם מושב סוער, אבל עם גבולות, אמיץ, ללא גבולות, שיגדיל את כבודו של הבית הזה, אדוני היושב ראש, ויקדם את בניין הבית המשותף לכולנו. ועדת העבודה, הרווחה והבריאות התכנסה כדי לדון בתאונות בענף הבניין. הוועדה דנה בדוח שחיבר מרכז המחקר והמידע של הכנסת לבקשת הוועדה, לפיו רק פחות ממחצית מתאונות העבודה נחקרות על ידי המשטרה. הבוקר יש לנו 5 פצועים בתאונות בניין. 8 פצועים. 8 פצועים, אז זה ככה העדכונים, אנחנו מקבלים את העדכונים תוך כדי, פגיעה ברעננה, תאונה ברעננה של פצוע בינוני, חפץ כבד ברחוב שאול המלך תל אביב, נפגעים. מספר מפחיד וכואב, כואב במיוחד שחושבים על המשפחות, וגם הכיף שהיינו יכולים אולי למנוע. ועדת הכלכלה דנה בפרסום נתונים על ענף הנדלן, בהם התחלות בנייה, גמר בנייה ומחירי הדירות. זאת על רקע ההחלטה לאפשר רק ללשכה המרכזית לסטטיסטיקה לפרסם נתונים על מחירי הדיור בישראל. הוועדה דרשה מהממשלה לשקול מחדש את ההחלטה לאסור על השמאי הממשלתי לפרסם נתונים. זה לא עוד דיון. זה אולי לא דיון סוער, זה לא אולי דיון, אבל הוא אחד הנושאים היותר חשובים המונחים לא רק לפתחה של הוועדה, אלא לפתחה של אזרחי מדינת ישראל. זה הנושא שהכריז עליו שר האוצר, חברי כחלון, כנושא הדגל, ובצדק. בוועדה לביקורת המדינה התנהל דיון בעניין זיהום האוויר במפעלי מפרץ חיפה. הוועדה שיבחה את פעילות המשרד להגנת הסביבה, אך דרשה לעקוב אחרי פינוי מיכל האמוניה ולהגביר את הפיקוח על המפעלים. בנוסף, סוגיית אישור הרחבת פעילות בתי הזיקוק במתחם הנוכחי שלהם במפרץ חיפה לא קיבלה מענה מצד גורמי המשרד להגנת הסביבה. שלחו מכתב לסגן היועץ המשפטי לממשלה ארז קמיניץ, הוא בודק את הדברים, ואני מקווה שהוא יאשר לא להרחיב את בזן, והם ירחיבו את בזן, אנחנו נוציא את כל התושבים, ואנחנו נמנע את זה, כי לעניות דעתי מכרו אותנו מזמן, מכרו מעל 500,000 איש שחיים באזור, ואנחנו משלמים מחיר כבד מאוד. כל כך הרבה מדברים אצלנו על הגרעין האיראני, אבל כולנו יודעים שממש לא צריך פצצה גרעינית כדי לייצר בעולם שבו יש חומרים מסוכנים ותעשיות מסוכנות בקרבה של ריכוזי תעשייה גדולים, נזקים פנטסטיים. אושר התיקון לחוק הטבות לניצולי שואה במליאת הכנסת. התיקון קובע כי תבוטל חובת הניכוי מהקצבה החודשית המגיעה לניצולי השואה עבור ניצולים הסובלים מנכות של 25% ושאין להם הכנסה נוספת. תודה לחברי כנסת שרשומים בחוק, שנלחמו עבור צדק חברתי, צדק כלפי האנשים האלו. ותזכרו תמיד, יום שעובר לא חוזר. אם היינו מעבירים את זה לפני שנה וחצי, כמה ניצולי שואה, כמה ניצולי שואה היו נהנים מחוק הזה. פתיחת טקס הזיכרון לרחבעם זאבי במלאת 15 שנים להירצחו החל בדקה דומייה כמתחייב בכללי הטקס. אך רגעים לפני שהחל, עזבו חברי הכנסת של מרץ את אולם המליאה כאות מחאה. חברי כנסת מהאופוזיציה שהחרימו את טקס הזיכרון בעקבות דברים שהתפרסמו בתחקיר עובדה, כי זאבי ביצע תקיפות מיניות במספר נשים, נקשר לגורמים עבריינים ואף סיכן חיילים בשדה הקרב. הזכות לשם טוב שמורה לכל אחד, לפחות צריכה להיות שמורה לכל אחד,
גם לחיים וגם למתים. ולכן אנחנו חייבים לנקוט משנה זהירות בבואנו לחרוץ את דינו של גנדי במעמד צד אחד. חברי הכנסת אף פנו ליושב ראש הכנסת אדלשטיין כדי שיבטל את הטקס. אילו הומתו הדברים ולו מקצתם, ייתכן שהיה בהם כדי להטיל עליו צל כבד למדי. לעתים אנו נדרשים כאנשי ציבור לקבל הכרעות מורכבות, והפעם אכן הייתה זו החלטה מורכבת, שכן מנגד אין עוררין על תרומתו הגדולה לישראל ולביטחונה, וגם על נסיבות הירצחו ומשמעות הרצח. לחץ הופעל גם על יושב ראש האופוזיציה חבר הכנסת יצחק הרצוג, שמצידו החליט כן לנאום כמתחייב, אך לא בלב שלם. למרות שגנדי איננו בין החיים ולא יכול להשיב על הטענות, הרי שאי אפשר להתעלם בעידן הזה בנושא ערכי ומהותי מאוד שנוגע ליחסים בין נשים וגברים בחברה, ולא ניתן להתעלם מטענות מסוג זה ולעבור עליהן לסדר היום. חברי הכנסת של מרץ מתכוונים להגיש הצעת חוק שתבטל לחלוטין את חוק מורשתו של גנדי. חברי הכנסת מהאופוזיציה שלא נוכחו היום במליאה טענו כי העובדה שהחשדות הללו נקשרו בשמו של גנדי אינה מאפשרת לערוך לו טקס ממלכתי. מנגד בימין טענו כי הסיבות לכך לא נובעות מהחשדות, אלא מהתנגדות פוליטית לדרכו של גנדי. נסיבות הרצח של גנדי היו מזעזעות ומחרידות, אבל בין זה לבין הנצחת מורשת של טרנספר גזעני, קשרים עם עבריינים ותרבות של אונס, המרחק מאוד מאוד גדול. הוא לא יכול להגן על עצמו, אני ארע לזה. לא הכל זה לעמוד בבית משפט, יש דברים גם שהם ציבוריים, ערכיים מוסריים. מוות לא נותן פטור, אז אני כחובתי, כחברת כנסת, לא לתת לגיטימציה לזה. זה חוסר אחריות, זה חוסר ממלכתיות, שר בממשלת ישראל נרצח בשל היותו שר בממשלת ישראל. זה טקס הזכרה ממלכתי. אני מצפה מכולם באמת לגלות אחריות, ייצוגיות, ממלכתיות. זה לא קשור למורשת, זה לא קשור לאג'נדה. לדברים הללו הצטרף בנו של זאבי, שטען כי ישנה רדיפה אחר אביו לאחר מותו, ואף תקף את העיתונאית אילנה דיין, מגישה ועורכת התוכנית עובדה. חשב מישהו בשמאל הישראלי, אפילו בצחוק, שאנחנו ניתן להשמיץ או למסמס לנו את אלוף נוריה של המולדת. הוא כבר פסק בית המשפט העליון בפרשת סרן רייש, ודיין ניצלה באור שיניה. אלא שאז אישה רעה, התעסקת עם אדם חי שיכל לצאת ולהגן על חפותו. הפעם התעמתת עם מת. נשיא המדינה ראובן ריבלין ביקש להצביע על הקושי שבעריכת תחקיר לאדם שנפטר מן העולם. אין בידי המתים לטהר את שמם, ואין הם יכולים למחות על החתמת כבודם וזכרם. גם אל מול הטענות הקשות שעלו לאחרונה, עלינו לזכור לו לגנדי את זכויותיו בהגנת המדינה ובבנייתה ובמסירותו לנצח ישראל. טקס הזיכרון לרחבעם זאבי עורר היום שוב את השאלה שעליה כנראה אין תשובה. האם אחרי מות קדושים אמור, או שמא חובתה של חברה לבקר אירועים בלתי נסבלים לכאורה שעשה אדם גם לאחר פטירתו. הוועדה לצדק ושוויון חלוקתי דנה באפליית תושבי יהודה ושומרון. התושבים התלוננו בפני חברי הוועדה כי יש מחסור בשירותים ותשתיות בשטחים. הבעיה המרכזית היא זה שמשרדי הממשלה, השונים על כל גווניהם, מה שנקרא, אינם רואים בתוכניות שהם מייצרים קבועות או רב שנתיות, ביהודה ושומרון כחלק או נדבך אינטגרלי מאותם תוכניות. זה בעצם כל הזמן טלאי על טלאי על טלאי. אין איזושהי מדיניות ברורה, משהו סדור, ברור, לגבי יהודה ושומרון. הוועדה למעמד האישה דנה הבוקר בנושא גיל הפרישה אצל נשים ובסוגיית הפנסיה. הדיון עסק באפליה בין גברים לנשים בסוגיית תשלומי הפנסיה שמגיעים לנשים וגברים לאחר שנות עבודה שוות. עדיין יש קבוצות וקבוצות נרחבות של נשים שהן פחות חזקות מהנשים שמופיעות בגרפים האלה. ואני חושבת גם כן זה לא חוכמה גדולה לבוא ולהגיד שנשים ימשיכו לעבוד כאשר לפי החוק אמרו שהן צריכות להמשיך לעבוד. ועדת הכנסת דנה בחוק מימון מפלגות. הוועדה התייחסה לחוק העמותות המתייחס לארגון V15. חברי הוועדה התייחסו לדוח מבקר המדינה שקבע כי אין פסול בפעילות ארגון V15, וחברי הוועדה
דורשים את שינוי החוק. לאור מה שאמר המבקר על בי-15, אני קיוויתי שאנחנו לא נתכנס שוב, ובסדרי העדיפויות האנטי-דמוקרטיים של הממשלה הזאת, זה יהיה החוק הראשון שהם מביאים. בסופו של דבר, ניסן, לא יעזור שום דבר. גם כשאנחנו נצלול לתוך החוק, אנחנו נראה שאין פה שום דבר חוץ מסתימת פיות לצערי. ראש הממשלה בנימין נתניהו וישב ראש הכנסת יואל יולי אדלשטיין ירחו במשכן הכנסת את חבר הנאמנים של הסוכנות היהודית. השניים שבו וביקרו את החלטת אונסקו השוללת את הקשר של עם ישראל והיהודים לירושלים ולמקומות הקדושים. The prayer at the Western Wall. This site has primary religious significance for all Jews. Well, turns out that according to UNESCO, this is not so. But I guess the very arguments we have about things happening there show that this outrageous decision has nothing to do with reality. Israel has never been stronger, and a large part is due to the bond between the citizens of Israel, the people of Israel, and the Jewish people around the world. And that begins, as I said, with education. There is obviously a need not only to build our own pride in our own heritage, but also to counter the lies and slanders along the lines of BDS and so on. בעשרות ועדות ומפגשים לאורך כל היום קיימה יום הכנסת את יום החקלאות וההתיישבות, כשהבעיות איתן מתמודדת החקלאות הישראלית מובילות אותה על סף קריסה. מי שלא מבין שהחקלאות שומרת על מדינת ישראל, אז הוא לא מבין שגם מדינת ישראל כנראה צריך לשמור על החקלאות. אחת הבעיות המרכזיות והמתמשכות של החקלאות היא תופעת הגנבות והיא אכיפתה. לפי הנתונים שהוצגו היום במחלקת המידע והמחקר של הכנסת, בשנים האחרונות נפתחו בישראל למעלה מ-5,000 תיקים בגין פשיעה חקלאית. בפועל המספר הרבה יותר גבוה, כאשר רוב המקרים לא מדווחים. מתוך כל התיקים המדווחים, 90% נגנזו מתוך חוסר ראיות או אי מציאת עבריין. כשגנבו לאשת תקשורת פלאפון, אמר השר לביטחון פנים, כל המשטרה בנגב תהיה עסוקה בלמצוא את הטלפון של הגברת פרי. אבל שימו לב, כששר רוצה לקחת נושא ולהפוך אותו לראשון בסדרי עדיפות, מוצאים את האמצעים, מוצאים את הכוח. אתם יודעים, אני גר שם כבר 50 שנה, אתם יודעים מה זה למצוא גנב מחורה? הסיפור האמיתי של מה שקורה בישראל עם החקלאות זה שאנחנו מאוד אוהבים לדבר על חקלאות ככה, בצורה נוסטלגית. אף אחד לא באמת מוכן להחלך את הידיים, את הרגליים שלו בשביל הדבר הזה, באמת. ובסוף בשטח יש השלמה מוחלטת עם תופעת הגנבות, וגם עם תופעת סגירת מ-70,000 משקים לפני 30 שנה ל-10,000 משקים היום, ממוצע גיל שחקלאי 64, החקלאים פשוט נזרקים. באירוע המרכזי שקיימה היום הכנסת במעמד ראש הממשלה ויושב ראש הכנסת, הודגשה שוב ושוב חשיבות החקלאות וההתיישבות. יש לכם טענות, יש לכם בעיות. אני שומע אותם, ואני מתכוון לדון בהם גם בממשלה. החקלאות אצלנו היא הרבה יותר מענף תעשייה, תחום ייצור או משלח יד. מעבר להיותה חיונית לקיום ברמה הבסיסית ביותר ומספקת חלק מכריע מתצרוכת המזון המקומי, החקלאות היא גם ערך, ביטוי ממשי לעבודת האדמה וחלק מרכזי בהגשמת החזון הציוני. אחת הבעיות המרכזיות בעקבותיה משק משפחתי הולך ונעלם, אלא הם פערי התיווך של עשרות אחוזים בשיווק פירות וירקות בין המחיר המשולם לחקלאי למחיר שמשלם הצרכן. כך משתמע גם מהמכתבים של החקלאים שהקריאו היום חברי הכנסת בנאומים בני דקה במליאה. בעוד אתם משלמים מחירים מופקעים לפירות וירקות, אנחנו החקלאים מקבלים שקלים בודדים עבור התוצרת החקלאית שעבדנו
לגדלה ביזע ובדמעות. נא לסיים. איכשהו בדרך התוצרת עוברת דרך יותר מדי אנשים שגוזרים קופונים והמחיר מוכפל ומשולש למחירים הזויים שבחנויות. חבר הכנסת איתן ברושי שיזם את יום החקלאות בכנסת, אף הבטיח היום החרפת המאבק עד לכדי השבתת הספקת המזון. אנחנו הגענו לקו פרשת המים. אם לא יחול שינוי בתקופה הקרובה, והיום זה בלט, יש אחדות בקרב כל מרכיבי החקלאות בישראל, כן. אנחנו נאמר למדינה עד כאן, למדנו שבלי איום לא יקרה פה שום שינוי. האיום שלנו יהיה, אם לא יהיה שינוי תוך זמן קצר, השבתת מזון. למרות הבטחות נבחרי הציבור והדגש ששמו היום על שיקום ענף החקלאות, במציאות נראה כי שוב ושוב בעיות ומצוקות החקלאים נדחקות לשוליים. חבר הכנסת יגאל גואטה משס היטיב לתאר הבוקר בישיבת הכלכלה שעסקה בחוק השידור הציבורי את המצב הלא נורמלי שנוצר. הלכתי שבוע לפני שהשביעו אותי לכנסת לפסיכיאטר, אמרתי לו, תעשה לי טובה, תן לי אישור שיהיה לי בכיס שאני נורמלי. אחרי ששמעתי את דברי ראש הממשלה שלשום, אמרתי, שמע, אני חייב ללכת לפסיכיאטר הזה עוד פעם כדי לחדש את האישור שלי. אומר, תראה, אתה נורמלי, רק הבעיה היא שמכיוון שכל אלה שמתעסקים בדבר הזה, רובם, סליחה, הם לא נורמליים, ואתה מיעוט, אז כל הזמן יגידו שאתה לא נורמלי. במצב הלא נורמלי בו הממשלה, שדחפה רק עד לפני כמה חודשים להקמת תאגיד שידור ציבורי חדש, עושה כל שביכולתה לפרק אותו ובמהירות. אני חושב שראש הממשלה שורף את הבית. זו סיסמה יפה לומר לנתניהו עד כאן, אבל זה גם צו חיים. זה לא עניין של כן תאגיד או לא תאגיד. בוועדת הכלכלה ניסו הבוקר להתעלם שלא בהצלחה יתרה מגזרת הסגירה המונפת מעל ראשם של מנהלי תאגיד השידור כאן. על אף העובדה כי ראש הממשלה ושר האוצר דחו את ההכרעה בנושא בשלושה שבועות עם הקמת הוועדה המיוחדת, ראשי התאגיד מתעקשים גם היום להבהיר, אנחנו יכולים לעלות לשידור כפי שקובע החוק ב-1 בינואר. אנחנו באמת מאמינים שמכתב המוכנות שלנו והיכולת שלנו לעלות לשידור ב-1 לינואר מהווה הזדמנות למסע תקשורתי חדש, עצמאי ונקי. במידה והתאגיד בעצם ייסגר, יש לך עלות תקציבית של 370 מיליון שקלים כל שנה. שר האוצר כחלון אמר בוועדת הכספים כי אסור לשחק באנשים. אך דחיית ההכרעה בשלושה שבועות נוספים מציבה שוב אלפי עובדי רשות השידור והתאגיד בתחושת אי-וודאות לגבי עתידם המקצועי, כשהטענות לכך רבות. אני המחזור של ההורים ששלח את הילדים לצוק איתן. הבן שלי קיבל עוד צוק איתן. החברים של הבן שלי נהרגו במלחמה הזאת. והחלל שבנימין נתניהו מדבר עליו של מה שחמק לו מבין האצבעות זה התאגיד? אז יש לי פה את תעודת השחרור של הבן שלי. זאת תעודת השחרור וכתוב פה אות מערכה צוק איתן. אני קורא אותה עכשיו ואני מבקש מהצבא לשלוח לבן שלי תעודת שחרור חדשה שכתוב עליה לא צוק איתן אלא מבצע תאגיד. יושב ראש הקואליציה חבר הכנסת דוד ביטן עוד הסתובב הבוקר בתחושה כי הצעת החוק המקורית שלו צפויה לעלות להצבעה בממשלה ביום ראשון הקרוב. ובמסדרונות הכנסת הוא פגש במקרה את העורך הכלכלי בתאגיד שאול אמסטרדמסקי, אותו כינה בראיון בחדשות 2, אמסטרדם. אני מצלם פה משהו לתאגיד, תעזור לי, תשתתף. אני יכול להסביר לך מה זה, זה לא רגע, פשוט. רגע, אבל זה יש לנו הצבעות. לא, מתי שאתה פנוי, לא אני עכשיו. אני יש לי בארבע מסיבת עיתונאים. לפני זה. ואני רק במסיבת עיתונאים. אני לא יודע מה אתה רוצה. אבל אני חייב ללכת. ובתוך כל ההמולה סביב הקמת הוועדה המיוחדת הודיע היום מבקר המדינה יוסף שפירא כי הוא פותח בבדיקה והנחה את צוות משרדו להתחיל באיסוף חומרים בנושא יישום רפורמות בתחום השידור הציבורי. יומיים בלבד לאחר שראש הממשלה הצהיר כי ישקם את רשות השידור. בין אם השיקום יצא לפועל או לא, הפגיעה בעצמאותו של השידור הציבורי בכלל כבר קרתה. חוק הפורנו בגרסה המרוכחת עבר במליאת הכנסת בקריאה טרומית.
החוק, שלפי ההצעה המקורית קבע סינון של אתרים פוגעניים כברירת המחדל של ספקיות האינטרנט, דורש כרגע מהספקיות להודיע בצורה יזומה ללקוחות על אפשרות סינון ללא תשלום, למעשה אפשרות שכבר קיימת כיום. ספקיות האינטרנט רוחצות בניקיון כפיהן ולא מציעות סינון, ובטח ובטח לא מספרות שהוא בחינם. אף אחד, חברים, לא סוגר את האינטרנט, אף אחד לא עושה פה רשימות שחורות שתכף נדבר עליהן, וחופשי כמאמר השיר, זה עדיין לגמרי לבד. הוועדה המשותפת ליישומים ביומטריים, המורכבת מוועדות החוקה, הפנים והמדע, דנה באמצעי הזיהוי הנחוצים כדי להנפיק תעודה ביומטרית, ובניסויים במהלך הפיילוט כדי למנוע הסתננות מתחזים לתוך המאגר. חברת הכנסת יעל גרמן התייחסה לחשש של ניצול המאגר לאחר שהונפקו כבר התעודות, והציע פתרון שפועל במדינות אירופאיות. לאחר שרשמו את הכל, ולאחר שבידעו, ולאחר שיש כבר תעודות זהות חכמות, מדוע אנו זקוקים למאגר? בואו נשתמש בו לצורך הרישום, לצורך קביעת זהויות ודאיות, לצורך הנפקת תעודות זהות חכמות, ולאחר מכן נשמיד את המאגר. ביקורת קשה כנגד מנכ״ל משרד ראש הממשלה עלתה היום בדיון המשותף של הוועדה לביקורת המדינה וועדת הפנים בנושא הבולענים בים המלח. תופעת הטבע המסוכנת נופלת תחת טיפולם של מספר משרדי ממשלה, ולפיכך זימנו כגורם מגשר את המנכ״ל, אשר סירב לבוא. ביום שני הבא תתכנס הוועדה שוב להחליט האם יש להוציא לו צו הבאה. אתם רואים חופים שלמים קרסו, השקעות עצומות ירדו לטמיון. אתם רואים פשוט הבולען בולע באמת את את המשרד, בולע את הסופרמרקט שבנו שם. חבר כנסת חדש הושבע מטעם סיעת ש"ס, זאת לאחר ששר הפנים אריה דרעי התפטר מתפקידו כחבר כנסת. מיכאל מלכיאלי, בן 34, היה חבר מועצת העיר ירושלים בוועדה לתכנון ובנייה וגם ראש מטה שר הדתות. במהלך נאום השבעתו הביע את שאיפתו לקדם את רוח תנועת ש"ס. אבטא בגאון את קולם של עמלי התורה, בני הישיבות ואברכי הכוללים שבחרו בחיי הסתפקות במועט למען שימור הגחלת של התורה והמורשת היהודית. יהודים יקרים אלו העושים תורתם קבע ומלאכתם הרי ומוכפשים לא אחת בשיח הציבורי, הם הסיירת המטכ"ל של הרוח היהודית. חברת הכנסת קסניה סבטלובה מהאופוזיציה מצאה דרך מקורית לקדם הצעת חוק שלה הקובעת החזר הוצאות כספיות בגין עריכת נישואין אזרחיים בחו"ל. היא אכן משכה תשומת לב, אבל הצעת החוק נדחתה בקריאה טרומית. עד שממשלת ישראל תתקן את העוול המתמשך הזה, שמדיר כל כך הרבה ישראלים וישראליות מלממש את זכותם הבסיסית להתחתן לפי השקפתם ורצונם, מחובתה לקחת אחריות של, על שליחתם של אזרחי ישראל להינשא בחו"ל. זה מה שעשתה הכנסת השבוע, אנחנו נהיה כאן גם בשבוע הבא עם עוד חקיקה ועבודה פרלמנטרית במשכן. להתראות.